טיפ ערב לאור נרות, לפני שאני אשכח לספר לכם טיפ מדהים שנתתי היום לבחור שהחליט במספרה שלו על דעת עצמו, אמר מה יקרה אם אני אעלה כולה בעשרה שקלים כל תספורת, והוא התקשר אליי בחרדה, אומר אל תשאל, על דעת עצמי הלכתי והעליתי מחירים ולקוחות נוטשים אותי ועושים לי מרד, במקום מ-50 שקלים העליתי ל-60 והם פשוט עוזבים אותי, אני הולך להוריד הכל ל-40 להוביל את הלקוחות בחזרה. אמרתי לו שלא תעז, כי אז בחיים לא תוכל לעלות יותר את המחיר בחזרה. הוא אמר לי, אז מה אני עושה, להוריד חזרה ל-50? אמרתי לו, גם לא, תשאיר את זה ב-60, אבל כשלקוחות מגיעים, תן להם הסבר רציונלי, איך הם יכולים לקבל את ה-50 שקלים כמו המחיר הישן. הוא אמר לי, איך אני אעשה את זה? אמרתי לו, תן לחשוב שנייה, ומיד אמרתי לו, תגיד להם שיש לכם עכשיו העלאת מחירים כי ככה זה המחיר החדש, אבל אם הם יעשו לייק בפייסבוק ויראו לך את הטלפון, קיבלו את זה ב-50 שקלים. מה שיצרתי זה הסבר רציונלי, למעשה למה בן אדם יכול לקבל את המחיר הישן. ברגע שהוא קיבל את המחיר הישן, הוא מרגיש טוב, הוא יכול להמשיך, אבל מה אנחנו קיבלנו? לייקים בפייסבוק, מישהו שאמר אני נמצא במספרה, זה יכול להיות איפה הוא נמצא, נוטיפיקציה של הלוקיישן שלו. השגנו גם שיווק, גם העלאת מחיר, וגם לאנשים חדשים שהגיעו ולא רגילים למחיר, הם יבינו שזה המחיר מעכשיו והלאה. וככה השגנו ווין ווין ווין. לעולם לא להוריד מחירים כדי להעלות אותם, כי אז לא תצליחו להעלות בחזרה. זה בדיוק כמו לתת ללקוח הנחה חד פעמית, זה הנחה שהיא חד פעמית לכל החיים. אז אני ילד מסקסס, אם עדיין לא ראיתם את האפליקציה, רק 1,000 טיפים מחכים לכם כאן. נתראה בטיפים הבאים. ביי ביי.